זה היה לא מסתיר? דוקא בצלמים, שאלה אם זה... דוקא בחוב, כי אנחנו... כן, מי שלא מצלם קצת שיקח את זה מלחק. יאללה, אתה מרגיש פספוס היום? אני חושב שחצי ראשון, אומנם שלטנו בהחזקת כדור, אבל לא הגענו למצבים כמעט. לא היה לנו מחץ בהתקפה, לא היינו מספיק איכותיים, לא היינו עם הרבה אנרגיות. חצי שני היה לנו מזל שלא קיבלנו את השני בתחילת החצי, ואחרי 10 דקות כבר שלטנו במשחק, השווינו, וגם יכולנו להבקיע את השער השני. אני חושב שתיקו זה משהו שמשקף את מה שהיה במשחק. מרקו, עשית סוג של טעות שהחלפת את אביחי עדין, וביתר השתלטו על המגרש, ואז שמת לב לזה והכנסת את מיטשל. מה כיוונת מלכתחילה שעשת את השינוי? לפני שבועיים עשינו את אותו שינוי וזה עבד מצוין, היום זה לא כל כך עבד והאמצע באמת היה חשוף מאוד והם הגיעו עם הפנים על ההגנה כל הזמן ואז הכנסנו את מיטשל ושוב המשחק התהפך לטובתנו. בסופו של דבר אני חושב ש... רצינו לנצח, באנו בגישה לנצח פה למרות שזה משחק חוץ קשה מאוד עם הקהל שלהם שדוחף אותם. אני חושב שמגיע מילה טובה לשחקנים שנכנסו לספסל היום עם הרבה מאוד אמונה להפוך אותו, הם כמעט הצליחו. חבל, חבל שלא ניצחנו פה. קיבלתם מתנה מבית הדין של ההתאחדות לכדורגל שהורידו לביתר 2 נקודות. אתם מעריכים, אתם מתייחסים לזה או שמעריכים שיחזרו את הנקודות ומתעסקים במשחקים שלכם עד לסיום? אנחנו, המטרה שלנו זה להגיע למקום הרביעי שמוביל לאירופה, מטרה מאוד מאוד ברורה. אנחנו רוצים לעשות את הכל על המגרש כדי שזה יקרה שמה, ואנחנו מבחינתנו מרוכזים במה שאנחנו רוצים לעשות. לבוא ולנצח את המשחקים, וראיתם גם היום באנו בגישה שרצינו לנצח, למרות שזה לא משחק קל בטדי, ואני גם מוכזב מאוד מהפציעה בדקה 90 של שחקן מאוד מאוד חשוב שלנו, של אברפף, וגם משהו שמאוד מאכזב, וזהו, אנחנו באים עם הפנים קדימה. מרקו, הקהל של ביתר מחא כפיים לטל ביטאואטחה שהוא הוחלף. יש לך משהו להגיד על הקהל של ביתר, על השינוי שהוא עשה היום? אני חושב שחשוב מאוד שהספורט שלנו יהיה נקי מאלימות ומגזענות. זה משהו שחשוב, זה צריך להיות, אנחנו צריכים להוביל את השינוי הזה, זה צריך להיות בדם שלנו כדי שהספורט יהיה נקי מהדברים האלה. לביתר אין ספק שיש, אתה יודע, קהל נפלא. שהוא דוחף את הקבוצה בכל משחק כמעט, גם בבית וגם בחוץ. הדיבורים על רוני לוי מטרידים אותך? יש לי 3 משחקים לסוף העונה, אני אביא לקבוצה שלי. זה מה שמטריד אותי, לנצח במשחקים האלה. כשחתמתי פה, המטרה הראשונה הייתה להיכנס לפלייאוף העליון. השגנו מטרה אחת, אז הצבנו מטרה שנייה להגיע למקום הרביעי שמוביל לאירופה. זאת המטרה השנייה, בה אני מרוכז, וזה הכי חשוב מבחינתי.